מסתכל עליו, כל הזמן עליו. מקסים. ותכף הוא יבצע עצירה. מחיאות כפיים יעזרו לכלב הזה. כמובן, שימו לב כמה הוא מרשים, אנחנו הולכים לעשות עכשיו פקודות, הוא יגיע לנקודת מוצא ויתחיל לבצע פקודות שהיא חלק מהתרגיל הראשוני של ההיפו שנקרא BH, זה המבחן העבודה הראשון שאנחנו עושים בכלבים האלה, ועכשיו יבצע לכם דוגמה. הוא בטוח. מקסים. כמובן זה יהיה מספר צעדים, הוא יושיב את הכלב. זו הפקודה הראשונה, הוא יעזוב את הכלב. שימו לב חבר'ה, יש פה המון רעש, יש פה הרבה אנשים, העיניים שלו אצל יוני. יוני הוא אחד מהוותיקים של המועדון, יש לו המון ניסיון עם כלבים, זה כלב שעתיד להתחרות באליפות עולם יחד איתו. אחלה צלב. כפיים תמיד טוב. כלב חיכה לו, הוא חוזר, הולך עכשיו להשכיב אותו. עושה סיבוב קל. שימו לב עוד פעם, לרמת ריכוז. כלב, אתם יודעים, יש פה אנשים, יש פה קהל, מסתכלים, והכל הוא על יוני. זהו, רק יוני פה. רק יוני פה. וכמובן הוא הולך לבצע עכשיו הצורה נוספת. ועכשיו סביבה ארצה, הוא נשאר במקום. עוד פעם, כמו שראיתם מקודם, לא מעניין אותו אף אחד, הוא רק מעניין אותו להגיע לבעלים שלו בסוף, זה הכי חשוב, ולקבל את הפרס שלו, זה מה שהכלב רוצה, וכמובן זה מה שיוני עכשיו הולך לבצע. יאללה אליי, שימו לב במהירות, וכמובן הוא יתיישב מאוד יפה.